ליאור, את איתנו? כן, היי. אז ככה רציתי ממש שנדבר ככה 2 דקות, רק בשביל שתוכלי לומר לנו למה הגעת לתוכנית. הגעתי לתוכנית כי יש לי ילדה בגיל ההתבגרות, אה, הייתה בגיל ההתבגרות, עכשיו היא כבר בצבא, והדציבלים בבית הלכו וגברו, והלכו וגברו, והיה לי צורך מאוד מאוד חזק ככה ללמוד איך לדבר, איך לדבר כדי שיקשיבו, אה, וגם כי הייתי סטודנטית בהדרכת הורים, ומאוד מאוד רציתי לקבל את הכלי הזה של תקשורת מקרבת. אז מה באמת קיבלת בעקבות זה שהגעת לתוכנית ולמדת איתנו ועם הקבוצה? אני חושבת שבאמת הדבר הכי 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 משמעותי בשבילי היה באמת לעצור, לנשום וללמוד לשאול שאלות. ובאמת גם יצרתם אווירה נהדרת בקבוצה, שאפשר היה באמת לפתוח את הדברים ולדבר עליהם, ולקבל המון המון תמיכה וביטחון עצמי, ביטחון בהורות שלי, באימהות שלי, באיזה אימא אני רוצה להיות, ואיך אני רוצה לדבר, ואיך אני רוצה להתנהל. ובאמת העצירה הזאת, האפשרות בקבוצה הזאת, שיצרתם לעשות את זה, לעצור, ולחשוב רגע, בעצם לא היה לי כל כך הזדמנות לפני זה, זה מין משהו כזה שאת יולדת ורצה, לוקחת את התינוק ורצה למרחקים ארוכים, והעצירה הזאת הייתה מאוד מאוד משמעותית בשבילי. וגם, וגם אחרי כן גם היה לי חשוב לתרגל, אז לקחתי איתכם עוד 2 קורסים כאלה, עוד באמת כדי להמשיך ולתרגל את זה, כי התיאוריה היא תיאוריה, והיישום הוא יישום, והדרך שבה אתם עושות את זה היא מקצועית לעילה ולעילה, והתמיכה והכוחות שזה נתן לי, הם משרתים אותי עד היום, שבעצם אני עוברת תקופה חדשה איתה, פאזה חדשה, זה עדיין רלוונטי. וגם בקבוצה הזאת אני רואה שיש הרבה ילדים צעירים, וגם בקבוצה שלי, אז היו הורים לילדים צעירים, וזה היה רלוונטי עבורי באותה מידה. התבניות הן אותן תבניות, גם לילד בן 2 וגם לנערה בת 18, וגם בת 20. הכלים, אותם כלים. כן, ובעצם זה היה ממש, כבר כן, לפני כי 2.5 כשאת למדת איתנו. נכון, כן, כן, היא גדלה. מדהים. כי אז- זה אז- עבודה עצמית, זה עבודה עליי כאדם, כאימא. שמה זה עיקר העבודה, ואז זה משנה גם את ההתנהלות בבית. אז לסיכום, היית ממליצה להשתתף? בשבילי זה היה מאוד מאוד משמעותי לחיים, בעבודה, בבית, במשפחה, עם חברים, בכל מיני הזדמנויות, עמותות שאני שותפה בהן, וגם מצאתי שתחום עיסוק שלי זה גינון, ואני בקבוצת גינון בפייסבוק, וכשיש שם כל מיני אמירות לא מקרבות, אז יש לי גם מה להגיד, ושאני יכולה להביא את זה, ואני רואה שזה מחולל שינוי. וואו, גם בקבוצת גינון בפייסבוק יש מריבות, וגם שם הכלים של תקשורת מקרבת עוזרים. איזה מדהים. כן, כן. איזה מדהים. שאת מכילה את זה בכל מיני מקומות ומטמיעה את זה בכל זה מיני עובד, מקומות. וזה באמת באמת מדהים, כי כשלומדים לדבר, אז גם מקשיבים, אז יש הקשבה.
תודה ליאור, תודה היה ליאור. ממש תודה כיף לשמוע לכם. ממך.